מציע שנצלם בתים שהתחילו לשפץ אותם. כן, שאנשים יראו שהכפר מתפתח. מתקדם. נכון, ועוד אנשים באים ועוד אנשים באים. זה יכול לקדם את הכפר. שלום. בדיוק אתכם אני מחפש. מה אתה בדיוק רוצה שנעשה? אני רואה שאתם עסוקים פה בכל מיני כתבות. אני רוצה שתעשו בשבילי סרט. מה אתה רוצה שנראה בסרט? רוצה שאנשים יכירו איך חברים בכפר תקווה חיים בתוך השלוחה. מצוין. איפה הם עובדים, איפה הם מבלים אחר הצהריים. עדי, אני יכול לסמוך עליך? אתה יכול לסמוך עליי. שבע בגלי צהל. גם את הבאה לעבודה? כן. תוכנית הריאליטי האח הגדול חזרה אמש לעונה הרביעית ו17 הדיירים שנכנסו על מורים. בוקר טוב, בסדר, מה נשמע? גלוש, לאן אתה הולך? לעבודה. יופי, ביי, יום טוב. איך איזה שכנים הם? כולם אוהבים אותם ומכבדים אותם, והם מכבדים אותנו מאוד. זה לא מפריע לכם שהם גרים פה? ממש, ממש לא. עבודה נעימה. בוקר טוב, לכם שלום. שלום אחלס. שלום שרה. יש עבודה כאן, מה צריך לעשות? צריך לזרוק זבל, את זורקת? כן. שרי, תסבירי לי, מה העבודה שלך? אני תורמת הרבה. אני עושה ניקיון, זה עוזר לזקנים. מה זה עושה לך כשאת באה לעבודה? איזו הרגשה? הרגשה טובה, שאוהבים אותי. הגיעה ילדה ואני חשבתי איך לעזור לה, אבל בסך הכל עם כל השנים היא עוזרת לנו. צוות מאוד אוהב אותה, ושרי בן אדם עם אינטלקט מאוד גבוה. מצידי היא בן אדם לכל דבר. ריקה? שטות לקרוא. זה הצוות הכי טוב שיש פה. כמה אתה מרוויח? 500, 700 שקל. כל הכבוד. בוקר טוב, שוקי. בוקר אור, ילנה. מה נשמע? בסדר. מה שלום גל? למה באת לפה היום? אני באתי היום לבקר גל בעבודה. יש לנו כמה חברים בכפר שעובדים בקהילה. גל אחד מהם. איך הוא משתלב עם העובדים? אני חושבת נהדר, גל בן אדם מאוד חברתי ומאוד חרוץ. הוא מאוד אוהב לעבוד ובן אדם מאוד אחראי. ספר לי על העבודה, זה חשוב לך לבוא לעבודה? כן. למה? מה זה נותן לך? כסף, משכורת, כל יום עבודה. טוב, עבודה טוב.
כמה זמן את עובדת כאן? 4 חודשים, 5 חודשים. יש לך סיפוק בעבודה? כשאני קמה בבוקר ויש לי מקום לבוא לעבודה ומקבלים אותי כמו בן אדם רגיל ואפילו יותר מזה, זה עושה לי טוב, אני מרגישה כאילו אנחנו כמו משפחה, אם אני לא באה יום אחד הם משתגעים אם אני לא באה. היא אחת העובדות הכי טובות שיש לנו, גם בהספק שלה, גם ברצון שלה, גם בדרך שהיא עושה את זה. היא עושה את זה באהבה, היא עושה את זה בכיף. ביום שמיכל בעצם ביום חופש, אז יש לנו מגיעות 2 עובדות. לכן וכן עבד הרבה יותר קשה באותו יום. אני גרה לבד בעצמאית בטבעון. אני עובדת כמו בן אדם רגיל ואפילו יותר. טוב לי בכלל, טוב לי, ממש השתפרתי. העבודה הזאת זה הצלחה גדולה. הצלחה מאוד גדולה, מאוד. מה אתה צריך? ומלפפונים תיקח? יש בבית, נו? אין בבית. אין? אין. בבקשה, הנה חשבון. 55.90. 55, עוד 10 שקלים. יש לך 10 שקלים? לא פה. כן. היי פיצי. היי אימוש. היי סינור. מה נשמע? היה כיף בעבודה שלי. כן? היא יופי. תזהר אצבעות. יופי, מצוין. המגורים בחוץ נתנו לשרה את השקט הנפשי שלה. אף אחד לא מטריד אותה, לא מציק לה כשהיא בחוץ, כשיש לה את הבית שלה והיא יכולה לבוא ולסגור את הדלת. הפתרון הזה של מגורים בשלוחה של כפר תקווה הוא בעצם הפתרון הכי קרוב לעצמאות שאפשר לתת לאדם חריג. שרי, מה ניגנת? מזרוקה של שופן. כשאת מנגנת, מה את מרגישה? עוזר לי, מרגיע אותי. שמחה, שמחה גדולה. ואושר. הוא איננו. אז בואו נשים את זה על השולחן אצלו.